שלך, אם רק שלך. מחשבה על זה ומסרת תצייח, זה הזמן שלך. לא, לא, ולא, ולא. טו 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 טו. זמן שלה. שחררו את פינק. מי שלא בא להפגנות בן זונה. בקשו ממני כלום. רק מילואימניקים ושמאלנים. היחידים שגברים במדינה הזאת. על השאר שרמוטות. אנחנו להזדהן. כוסים אמא שלכם. בני זונות. נשבע שמי שלא הולך לירושלים. לא יודע. מה צריך לומר? מה צריך לומר? אולי זה אומנות, אולי זה פואמה, אולי זה חרטה ברטה. אולי זה משהו נחמד שאי אפשר לספר. זה נראה כמו מחלת נפש. הסמק ארס. הסמק ארס, לכו תעבדו פסלים, כסמק ארס. תחכו לביבי, תחכו לזיבי, תחכו לטיבי. אל תעשו כלום בשבילם. תתייאשו. תשלמו מס הכנסה, תשלמו מע"מ. תיינו את המוח על תנועה קיבוצית. נתנו להם למות בעזה, תפקירו אותם. אפילו אל תצאו להפגנה בשבילם. אפילו לא להפגנה. על פנסיה תצאו להפגנות. על פנסיות. ועכשיו? כלום. רק שמאלנים. על פיטורי ראש שב"כ, על זה יוצאים להפגנה. רק שמאלנים. על האנשים שלנו לא. העיקר להרוג תימנים, זה יותר חשוב. להעניק פרסים. פרס מוצץ השנה. פרס לא עשיתי כלום בשביל יהודים שנחטפו. פרס שכחתי ממך, וממך, וממכם, ומכולכם. וגם מאיתי, וגם מגיא, וגם מאליהו, וגם מליאור, וגם מתמיר, וגם משי לוינסון, וגם מאדר גולדין, וגם מאיתי לוי. אבל את איתי אני אוהב. ומה זה חשוב לדבר עכשיו על אייל? הסמק ארס. מדינה שרמוטה. אין לי ארץ אחרת. לפחות הם מתפללים לשובם, היו יותר בכיכר מכם. הוא שופט את כולם.